אהלן חברים, ליאור לוסטיג, נדל"ן ולעניין. אז אני את עולם הנדל"ן, אני התחלתי, אני זוכר שבגיל 13 אספתי כתבות, כבר אז ידעתי שבשביל להצליח בחיים, התחומים שיכולים לעניין הם באמת טכנולוגיה ונדל"ן. אספתי כתבות על שינוי הרכבת לראשון ועל יוקר המחיה ועל על השקעות נדל"ן וכולי. והיום, 30 שנה לאחר מכן, באמת אני משלב בין התחום של נדל"ן ושל טכנולוגיה בפורום שלנו בנדל"ן ולעניין. אבל איך, הרבה שואלים אותי איך למעשה אני התחלתי. אז תוך כדי עבודה בתחום הטכנולוגיה, הלכתי ולמדתי קורסים של נדל"ן, והדירה הראשונה שלמעשה השקעתי בה הייתה בבת ים בשנת 2007, תפסתי את האזור שם אחרי באמת ניתוח אזורים כאזור שעומד להתפתח, ואני זוכר שכל יום אחרי העבודה עבדתי עד 8 בערב, הלכתי ל3-4 שעות ללכת לראות דירות ושמתי את הכל באקסל לפי כיווני אוויר, לפי אפשרויות חלוקה וכל הדברים האלה, ובסופו של דבר באמת מצאתי דירה מתחת למחיר השוק, כמו שאנחנו מלמדים היום, 400,000 שקלים. הבאתי אפילו איזשהו מהנדס בדימוס מהטכניון שיבוא ויעשה שם בדיקה טכנית, הוא עזר לי להוריד את המחיר ב50,000 שקלים, ובסופו של דבר מכרתי את הדירה הזאת ברווח של 1,000% בתור עסקה ראשונה. פשוט איך עשיתי את זה? הלכתי ופרסמתי אותה בכל רחבי בת ים, שמתי שלטים על עמודים, דחפתי בלילה פתקים מתחת למשרדי תיווך, אפילו חטפתי שתי כנסות על זה ששמתי מדבקות על שלטים, והבאתי את כל המוכרים הפוטנציאליים, את כל הקונים הפוטנציאליים, למעשה למשרד עורך דין שמכר את הדירה כמו מכרז. כי מה שאני ראיתי בארץ, שהיו דירות מכונס נכסים שנמכרו כמו מכרז, אבל בסופו של דבר הדירות נמכרו שם יותר יקר. אז הבאתי כ-40 אנשים לדירה בפעם אחת לראות אותה, יצרתי לחץ של רכישה, והבאתי את כולם לאותו משרד עורכי דין, והצלחתי למכור את הדירה שקניתי ב-400, ב-800 אלף, עשיתי 1,000% על ההשקעה שלי, 40 אלף שקלים. משם עברתי לחדרה, וקניתי שם עם הרווחים דירות ב-300 אלף שקלים, אנחנו מדברים באזור לפני 13 שנה. לאחר מכן עברתי לארצות הברית, ושם התחלתי להשקיע בפילדלפיה, את אותם רווחים שעשיתי בישראל, השקעתי בפילדלפיה, שאנחנו מדברים על מחירים של 40-50 אלף דולר לנכס, שהיום המחירים הם בערך פי 3-4 לאותם נכסים, אפילו פי 4-5. וגם למה השקעתי בפילדלפיה? כי זיהיתי באמת שמנהטן הייתה יקרה, הלכתי למעגל שני, עיר גדולה במרחק של שעה-שעתיים ממנהטן, ובגלל זה בחרתי את השוק שם. לארצות הברית הגעתי עם סטארט-אפ, אבל בגלל שזה הסטארט-אפ שלי, קיבלתי סכומים מאוד נמוכים, שבועיים, 300-400 דולר, אז במקביל השלמתי הכנסה בנדלן, עבדתי 3 שנים במשרד נדלן. עכשיו, אנחנו מלמדים היום את תחום ההולסיילינג, מה שאנחנו מדברים לפני 13 שנה, זה היה ממש ללכת ולדפוק על דלתות. אני זוכר שהיה לנו דף A4 שחילקנו אותו, חתכנו אותו ל5 פרסומים, מי רוצה למכור את הבית, וממש עברנו דלת דלת לבוא ולמצוא נכסים. לאחר מכן, בגלל הרקע הטכנולוגי שלי, עברתי למשרד, ביצעתי משכנתאות, ככה נכנסתי לעולם המשכנתאות, והיום אנחנו גם מציעים משכנתאות למעשה לזרים, וככה למדתי את התחום, וגם יצרתי כבר אז מבחינה טכנולוגית מערכת שקרגליסט, שזה היד 2 של ארצות הברית, מערכת שמקפיצה את הנכסים כל 3 שעות, ולא רציתי לאבד שום קונה פוטנציאלי, הכנסתי את כולם לרשימות תפוצה כבר אז, וככה באמת יכולתי לבוא ולמכור את העסקאות בצורה מאוד מהירה, וכמו שהיום אנחנו עושים בהולסיילינג ולמעשה שולחים לרשימות דיוור, כבר אז יצרתי רשימה של כ-5,000 רוכשים פוטנציאליים, וככה למעשה הצלחתי לסגור כל עסקה במהירות מאוד גבוהה. למרות שאנחנו מדברים על תקופה ישירות אחרי המשבר, הרבה נכסים נמכרו למעשה בהולסייל מהבנק, בשורט סייל ישירות מהבנק, אבל עשו אצלנו גם תחרות במשרד, שרוב האנשים הביאו בערך 13-14 לקוחות בחודש, והצלחתי להביא, אני זוכר, 62 לקוחות, ונתנו לי את הטיול הראשון לדיסני עם הילדה הקטנה שלי, שהייתה אז בת שנה, ועם אשתי, ומאוד התרגשנו. וככה למעשה אני התחלתי עם נדל"ן בארצות הברית, ואני שמח להגיד שהיום, 13 שנה לאחר מכן, עם ניסיון בנדל"ן רב,
אנחנו היום מציעים למעשה את כל הפתרונות האלה לחברי הפורום שלנו, נדלן ולעניין, אם זה מימון, עם מערכת של למעשה מכרז הפוך, שהלנדרים, המלווים, למעשה רודפים אחריכם ומציעים לכם את ההצעה הכי טובה, השקעות מעולות וגם בתחום הלימודים. אנחנו כל הזמן מחדשים ונותנים לכם את התחומים הטובים ביותר שמאפשרים לכם למעשה להיכנס לתחום עם מינימום סיכונים, מינימום און עצמי, ולבוא ובאמת ליצור רווחים יפים מאוד בתחום. אז יאללה חברים, אנחנו מזמינים אתכם לפורום שלנו, נדלן ולעניין בפייסבוק, לאתר שלנו, ולבוא ולהיכנס לתחום. אנחנו נותנים את כל הפתרון ההוליסטי. יאללה, דברו איתנו. ליאור לוסטיג, נדלן ולעניין.